משפחת מזור היקרה, רציתי לומר שביום זה, תמיד, לאורך כל השנים, ליבנו איתכם. אלון, זיכרונו לברכה, היה איתי בקורס הקצינים, וגם אחרי זה היינו ביחסי רעות. מאוד אהבתי את אלון. בכל יום הזיכרון אני זוכר אותו, וגם לא בזיכרון, הוא חקוק בליבי. ויש לו פינה חמה לאלון שהיה מדהים בעיניי, היה מלא שמחה, אהב לצחוק, היה רגיש מצד אחד ומצד שני גדול, ואהבתי אותו מאוד. ליבנו איתכם תמיד, לא רק השנה, לא רק בתאריך הזה, שלא תדעו צער, אוהבים, יהודה שרם. למשפחת מזור היקרה, שמי אלי סבן, אני מאקו. אנחנו לא הכרנו מעולם, אבל הכרתי את אלון בקורס קצינים, ואני רוצה להגיד לכם שאני זוכר בחור גדול, עם לב גדול, חייכן, שהיה כיף להיות איתו. ועם כל השנים שעברו מאז, זה היה ב-1987, אני עדיין זוכר אותו, וזוכר אותו מאוד לחיוב. אז יהי זכרו ברוך וכל טוב. אורי, עדנה, משפחת מזור, עוד מעט תשמע כאן הצפירה גם במזכרת בתיה, והזיכרונות, הקולות, המחשבות, הכל חוזר. מאוד אוהב אתכם. חבל שאי אפשר להיפגש מחר. מקווה ששנה הבאה יהיו תנאים הרבה יותר נורמליים. אוהב, זוכר. ומכבד, איציק פסטרנק במזכרת בתיה. ערב טוב, משפחת מזור, יוסי ליטמן, קיבוץ אילון. רציתי לשלוח לכם חיבוק חזק, להגיד שאתם לא לבד. אנחנו גם חושבים על אלון כל הזמן. היום ראינו את התמונה שלו באזכור שעלה בפייסבוק. הזכרנו בכל הפעמים שהלכנו לאכול חומוס ביחד, כל הסיפורים שהיה בא ומספר עם מלא שמחה ואהבה על השדות ועל החריש ועל ההקפצות של הטרקטורים. ונזכרנו כמה איש שמח, כמה חבר שמח וטוב לב הוא היה. אז חיבוק גדול ממני ומשאר החברים. לילה טוב. משפחת מזור היקרה, ביום הלא פשוט הזה, במיוחד לכם, שכל אחד צפון בביתו, ובניגוד לכל שנה שאתם מוקפים במשפחה גדולה ובחברים, גם חברים שלכם, גם חברים של אלון לאורך כל מסלול חייו, וחברים שרכשתם לעצמכם לאורך השנים אחרי לכתו, והשנה כל אחד חווה את הזיכרון בצורה אישית, ואין ספק שלכם לא פשוט היום הזה, ואנחנו רוצים גם אם מרחוק לשלוח לכם חיבוק חם ואוהב, ולהזכיר שליבנו איתכם ואנחנו מחזקים אתכם. ואנחנו ניפגש בשנה הבאה ובהזכרה הבאה. שלום משפחת מזור היקרה. מסתבר שהקורונה עושה גם לפעמים דברים חיוביים, אז עלה רעיון לשלוח וידאו. אז רציתי לאחל לכם שיהיה חג שמח. שתהיו בריאים, זה הדבר הכי חשוב בימים אלה. דש לכולם, ונקווה שנשתמע מאוד בקרוב. להתראות. אלן, עדנה ואורי, הבנות, וכל מסגרות מזור באשר הן. ערב יום הזיכרון, מאוד מוזר. מחר לא ניפגש.
רציתי להגיד, א', אני, כמו שאתם יודעים, אני מאוד מאוד אוהב אתכם וקשור אליכם וחושב עליכם וחושב על אלון. ולצערי אני לא יכול להגיע אליכם מחר. אני מודע לזה שבעצם לדעתי באף אחת מהזכרות לא דיברתי, בחרתי שלא להגיד את אשר על ליבי. אני אמצא את הזמן ולשתף גם אתכם, אבל אני חושב עליכם ועל אלון הרבה. כמו שאתם יודעים או לא יודעים, אלון וניסים ואני היינו ביחד בחדר כל ההשלמה החילית, ומהשלישייה הזו נותרנו זוג. ניסים ואני נותרנו חברים מאוד קרובים, אנחנו מדברים כמעט כל יום, ואלון חסר לשנינו, הוא מופיע בשיחות שלנו הרבה מאוד, ויש לי לא מעט זיכרוניות מאותה תקופה. ומעבר לזיכרונות של אלון, יש לי המון המון זיכרונות ואהבה כלפיכם, כלפי המשפחה שלכם, ויש לכם תפקיד מאוד משמעותי גם בחיים שלי. אז לחיי מה שאלון היה ומה שאתם עשיתם בחיים, והחיים שגם נוצרים במשפחת מזור הגדלה ומתפתחת, נשיקות לכולכם, וזהו, להתראות בקרוב, אורי. יום הזיכרון 2020. משפחת מזור היקרה, אורי ועדנה, יפעת ואורן והילדים, נירית ואלי והילדים, ככל שנה אנחנו באים, מחבקים ונזכרים איזה אישיות היה אלון וכמה הוא חסר לנו. בן אדם פשוט וטוב, חבר נאמן, קצין נפלא ומעל הכל בן אדם טוב. זה משתקף באהבה שלנו למשפחה שלכם, ותמיד היה נעים להיפגש אצלכם בבית, בבית הקברות, ולתת איזשהו פיבוק קטן והרגשה שאנחנו שותפים לדרך ולאהבה שלנו לאלון. השנה למרבה הצער זה לא אפשרי. פעם ראשונה מזה 30 שנה אני לא נמצא שם ביחד אתכם, ושולחים מפה מכל המשפחה ברכת חזק ואמץ, ושנתראה בשמחות.